שלום אינטרנט, אני נמצא בסנטרל פארק ואני... אני לא יודע מה אני עושה כאן, אבל יש פה צבי נינג'ה. יש פה טעם צבים. הם צבים קטנים שמתגנבים אליך מתוך המים ורוצחים אותך, נכון ניר? כן, זה בדיוק מה שהם עושים. זה בדיוק מה שהם עושים. זה מפחיד. My Google, you say. What Googles? שלום אינטרנט, כן, כאן אני חזרתי יום רביעי היום, 23. עכשיו אני הולך לספר לכם על מה קורה בביץ אוף ישראל, ביץ אוף ישראל.com. קוראים כל מיני דברים מגניבים, מגיעים עוד סרטונים, יש לנו עוד פעילויות מיוחדות לקיץ שיתפרסמו בקרוב. בינתיים, הפרסים שאני כבר חייב לכם יישלחו ביום ראשון או שני, אז אני רוצה לספר לכם על כל מה שעבר עליי בסטימפאנק וולדפייר 2011. האיש אחרי זה הוא גיל קנן, זה האיש המגניב הזה עם הזקן היפה והכובע. הוא באופן כללי מארגן כל חודש בפילדלפיה, מה שנקרא דוריאנס פרלור, שזה בעיקר מוזיקה, אבל גם אפשר לקנות כל מיני דברים. אז אם אתם בפילדלפיה, כדאי לכם להיכנס לאינטרנט ולחפש את dorianparlor.com ולראות מה עומד להיות. סטימפאנק זה מין ג'אנר ספרותי מגניב שמדבר על עולם שבו אין דלק, יש קיטור, וכל ההמצאות שיש לנו היום, מחשבים וטלקומיוניקיישן וכל הדברים האלה נמצאים כבר אז, ואנשים עפים בצפלינים ונוסעים ברכבים מונעי קיטור וחשמל טסלה וכימיה, ויש כל מיני כלי נשק מגניבים, ובעיקר אופנה, הרבה מאוד אופנה, כמו שאתם יכולים לראות מהאנשים היפהפיות האלה שמסתובבות כאן. סטימפאנק יש לו גם איזשהו סגנון מוזיקלי, כמובן הוא פאנקי. ויש הרבה אנשים מעניינים וצבעונים, וכמו שאתם שמים לב, רובם מבוגרים. אין הרבה צעירים בסצנה הזו, יש, לא הרבה יחסית לחבר'ה המבוגרים יותר, וזה מגניב, כי זה לא סתם פריקים מוזרים שאתה רוצה להרביץ להם, אלא אנשים אינטליגנטים שאתה יכול לדבר איתם, בעיקר סטימפאנק. הבן אדם הזה שאתם רואים כאן, שחוטף מכה, זה פרופסור אלמנטל, שאנחנו נחזור עליו עוד מעט. בכל מקרה, באירוע הזה, חוץ מלהסתובב עם כל מיני אנשים מגניבים ולראות את כל התחפשות והאירועים, אפשר היה לראות הרבה מאוד מופעים שהיו להם שם בחוץ. חלק מהאנשים האלה הם מכירים אחד השני וחוזרים כל הזמן, אחרים פחות. היה לנו שם מפגש עם הבן אדם שהמציא מחדש את האומנות לחימה ששרלוק הולמס השתמש בה, והיה שם שימוש בחרב וקרבות, וזה היה נורא מעניין. שוב! פרופסור אלמנטל עם חבורת היבריס שאנחנו מיד נחזור אליהם. אם הייתם מסתובבים שם, יכלתם לראות הרבה מאוד דברים מעניינים, כולל למשל את הבחור הזה, נראה קצת כמו לנדו קלריסיאן, אתם לא חושבים? רק סטימפאנקי, אבל הוא נראה בדיוק הוא. נמשיך הלאה. אז בזמן שהיבריס התחילו לעשות את המופע האש שלהם, הם מין להטוטנים כאלה שעושים הרבה מאוד דברים, כמו שאתם רואים לפני הרבה מאוד קהל, בזמן שהם עשו את הדברים שלהם, אני ישבתי וצילמתי וחיכיתי לפרופסור אלמנטל שעושה ראפ בריטי שקשור לתה, מסתבר, לפחות מה זה. Now when I say Earl Grey, you say yes please Earl Grey, yes please Earl Grey, yes please. When I say Assam, you say lovely Assam, lovely Assam, lovely. When I say ooh, you say ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh. חלק מהחבר'ה של היבריס שהלכו והשתוללו שם נראים כמו ג'ימי מ-Games of Thrones, נכון? תסתכלו, הנה, זה ממש מדהים, זה הבחור, הוא נראה בדיוק כמוהו, אבל לא ממש. כשהפרופסור סיים את העבודה שלו, אנחנו פגשנו את וויק, שעושה לעצמו כל מיני דברים איומים ונוראים, כמו למשל לתקוע לעצמו מסמר באף ואז להסתובב. כן חבר'ה, זה מסמר באף שלו, אני לא יודע מה הוא חשב לעצמו, אבל זה היה מגניב. זה לא רק זה, הוא עשה עוד כל מיני דברים מעניינים, כמו למשל לתקוע לעצמו את הדבר הזה. כן? אתם רואים? מלכודת דובים, זה מה שהוא עשה, והוא הסתובב עם זה. אבל אני חושב שהשיא של הערב מבחינת הילדה שלי לפחות היה שהוא אפשר לה להדק דולרים אל הבטן שלו. הוא אפשר לאנשים לתקוע לעצמו דולר על החזה או על הבטן, בתמורה לדולר, $5 על הפנים, $10 על המצח, $50 על האשכים שלו. אז זה תמיד כיף, רציתי שהילדה שלי תעשה את זה, אבל לא הרשו לי. פגשנו שם עוד הרבה מאוד אנשים צבעוניים, כל מיני זוגות יפים וגם אנשים קצת מפחידים, כמו הבחור הזה, שמזכיר לי את, איך קוראים לו? קוברה? לא? קצת. לא רק אנשים, יש גם כלבים סייבר פאנקים, ואם מדברים על כלבים, אז האומנית הזו עשתה איזשהו קטע מיוחד, ציור מיוחד, His Master's Voice, זה הרעיון, בגלל זה יש כלב, שזה כלב שמגיע כי הוא שומע את הבעלים שלו מדבר מהתקליט, כי התקליט באיכות כזו גבוהה שאנשים כלבים מבלבלים בין בני אדם לדברים כאלה. והכלב הזה חזר, כמו שאתם רואים באדפטציה הספציפית שלה, אנחנו מדברים על כלב
אחר שחוזר רחוק מאוד מהקבר כדי לעשות לאדון שלו לא רק כלבים מתים, יש גם חיות אחרות מתות. הבחורה המגניבה הזו עושה את כל התכשיטים האלה שאתם רואים כאן, הכל זה מעצמות של בעלי חיים, לא ממש העצמות עצמם, כמו שהיא משתמשת בעצם כדי ליצור תבניות ומהם היא יוצקת את התכשיטים האלה. היד המקסימה שם היא היד של אשתי, והיא, אני לא זוכר איזה עצמות, זה לוויתן, אני חושב. רק קטן מאוד, אני לא זוכר, סוג של שהוא של דבר כזה. זו הייתה החופשה המשפחתית שלנו, והיינו מאוד מאושרים שם, רכשנו עצמנו בגדים והסתובבנו, וזה היה נהדר! זה כל מה שיש לי להגיד לכם אינטרנט. זה הרבה מאוד זמן, אז אני מקווה מאוד שנהניתם מהסרטון הקצר הזה. אני חוזר, שבוע הבא, עוד סרטון. אני לא זוכר על מה תכננתי לדבר, אבל זה יהיה מגניב. ואתם תזכרו לעשות סאבסקרייב ולהשאיר לי תגובות למטה ובאופן כללי לאהוב אותי. תפיצו, ספרו לכולם, אני חזרתי. ולא בעירום, למרות שבסרטון הקודם הבטחתי שאני בעירום. אבל, אתם יודעים, שקרים, זה מה שמניע את העולם. ביי, אינטרנט. And yes, it only took me 5 years of performing to realize that I made that stupid pose to pull the nail out of my head every time doing this. I'm dead serious.